אני אגיד בוקר טוב, 11 בבוקר של קליפורניה. עכשיו בגלל שבישראל החזירו את השעון, הזיזו אותו ואצלנו לא, גם טעיתי בפלייר, כתבתי 9 בערב ישראל, אבל זה לא, שמונה. זה 8 בערב ישראל, כי נכון. שכחתי לתקן את זה, כי זה לא, עוד שבוע, גם אצלנו זה משתנה, ואז אנחנו חוזרות להיות אותו דבר. זהו צהריים של החוף המזרחי, ו8 בערב בישראל. ותמי מילר פה איתי, ואנחנו תכף נדבר על אנחנו נציג ונדבר על הנושא. אני רוצה רק להגיד לכם שבחשיפה שלי, אני החלטתי, אני, אבל זה רק אני, בגלל המבנה האישיותי שלי, בתקופה האחרונה, נדמה לי משהו כמו 10 ימים, עשיתי אתנחתא רצינית מאוד מהטלוויזיה, הבנתי זה לוקח אותי למקומות לא טובים, אני לא נפרדת מהמראות, זה מלווה אותי גם בלילה, זה עושה לי לא טוב, ולכן מספיק לי שאלישה שומע ומספר, ששירה שלי שומע ומספר, זה מספיק לי, המינון הזה ממש מספיק לי, אני חייבת הייתי להתנתק, בגלל זה כשדיברנו תמי ותכף נציג ונספר על השיחה שלנו, אמרנו כן, כן, עושים אותה בכל מקרה, כי חייב לדעת שצריך גם את זה, אבל עכשיו בואי נספר משהו אחר. אז כי יש את תמי מילר, נעים מאוד, אהלן. מאוד, היי היי, מה שלומך? מצוין. איך אומרים? כמו כולם, פלורידה היום פה, אומרים עכשיו כמו פלורידה פה. כן, כמו כולם, שזה מורכב מאוד, מכאב מאוד גדול, מלב מרוסק, ממציאות מטורפת, והזויה ומפחידה, ועדיין יצר החיים חזק יותר, ועדיין אלה שנשארו צריכים להמשיך לחיות וטוב, ועדיין בתור מבוגרים, אך שאנחנו אחראים על ילדים ונכדים, וצריכים לשמור על שפיות. זאת אומרת, למרות הכאב המטורף, ראית איזה אוויר לקחת, אתה לוקח נשימה, אתה צריך לעשות משהו. אז בואי נתחיל מההתחלה, תמי. בואי נבין מה זה מדע האושר, איך פתאום נהיה, שזה לא המלצה, אלא זה חובה. בואי נתחיל משם. נכון. אז בואי נתחיל מזה שמדע העושר, וטוב שאמרת מדע העושר, כי זה מדע היום. הבעיה עם המילה עושר שהיא נכתפה קצת על ידי כל ה-New Age, תחבקי עץ, תחשבי טוב יהיה טוב, זה לא מדע העושר. מדע העושר זה באמת מדע, הוא מדע בינתחומי ורב-תחומי, הוא מבוסס על פסיכולוגיה חיובית, אבל הוא כולל לא רק פסיכולוגיה, הוא כולל פילוסופיה וכלכלה, וביולוגיה ותיאולוגיה והכל. זה בעצם הסיפור שדוקטור טלבל שחר, שאצלו למדתי גם, הוא לפני כמה שנים, אני חושבת, הוא מספר את זה באחת הטיסות שלו, הוא ניסה לחשוב למה בעצם אין מדע העושר, יש כל כך הרבה מדעים אחרים, אין מדע עושר. בואו גם באקדמיה, והוא לימד פסיכולוגיה חיובית ומנהיגות בהרווארד, ואז הוא, כשהוא חזר, הוא באמת חבר עם כמה קולגות, והם בעצם פיתחו את הנושא הזה, את מדע העושר, שהוא היום נלמד, היום יש תואר שני באוניברסיטה, תואר שני במדע העושר. זאת אומרת, אנחנו עשינו סרטיפיקט במדע העושר, יש תואר שני, ושנה הבאה מתכננים לעשות דוקטורט במדע העושר. זאת אומרת, זה בפירוש מדע, הוא מבוסס על, כמו שאמרתי, פסיכולוגיה חיובית, שהיא ענף מחקרי בפסיכולוגיה. יודעת מה ההבדל בין פסיכולוגיה חיובית ופסיכולוגיה? רק בשביל שאנחנו נדע על מה זה זה חלק מתבסס, זה מזה. שזה... שאחד הוא חלק מהשני, שפסיכולוגיה חילובית היא בטח איזושהי זרוע של פסיכולוגיה. אז היא, פסיכולוגיה חיובית, פסיכולוגיה תמיד דיברה על איך אנחנו מגיעים ממינוס 5 ל-0, הם דיברו על הפרעות ועל פסיכוזות ועל דיכאונות ועל דברים הכי לא נעימים, ופסיכולוגיה חיובית בעצם באה ואומרת, למה אנחנו לא מסתכלים על להעלות את עצמנו מ-0 ל-5? מרטין זליגמן, שהוא היה, הוא כן, דיבר למה אי בעצם אפשר על לשאוף לטיפה פסיכולוגיה, יותר? הוא דיבר על פלורישינג, על איך אנחנו יכולים to flourish, איך אנחנו יכולים לצמוח, עם כל הדברים האלה, והיא בעצם אומרת שיש בכל, כמעט בכל מצב, בואי, כמעט בכל מצב, יש משהו אחד, קטן, חיובי, שאם אנחנו יכולים להתמקד בו, לבחור להתמקד בו, זאת בחירה שלנו להתמקד בו, זה בעצם פסיכולוגיה חיובית, אז אם היית באה לפסיכולוגית שעוסקת בזה, עם הבן זוג שלך, ואומרת שאתם רבים כל הזמן, היא לא תשאל אותך מה לא עובד אצלכם, היא אומרת, אבל מה כן עובד, או מה כן אתם אוהבים אחד את השני, זה בעצם ההבדל. ועל זה מבוסס מדע העושר עם עוד הרבה מאוד מדעים אחרים. בלימודים שלי שעשיתי בתקופת הקורונה, למדתי המון המון המון, כמו כל אלה שישבו בבית. ואז הבנתי שיש 4 הורמונים פיזיולוגיים.
פיזיולוגיים, זאת אומרת, זה לא תחייכי, תעמיד שריר החיוך, כל ה... שזה מאוד יפה, שזה מקסים, אבל פיזיולוגית יש ארבעה הורמונים שהם master hormones, ממש רציניים, שהם מתעסקים, שהם ממש אחראים, שותפים, יוצרים, תומכים, באושר, בשמחה. זאת אומרת, זה באמת, קיבל אצלי, טוב, אמרתי, וואלה, זה באמת כנראה מדעי. כאילו, פתאום היה איזושהי אחיזה בפיזיולוגיה, בביולוגיה, אז אמרתי, וואלה, זה נכון. ואת יודעת שאפילו היום מצאו בזמן הקורונה, שכשאנשים עושים זום, אחד מההורמונים זה אוקסיטוצין, שזה ההורמון של האהבה והפילגוד, שגם בזום ובווידאו אנחנו משחררים את האוקסיטוצין. הנה, תראי איך כיף לנו עכשיו, זה לא נכון להגיד יחסים וירטואליים לא נחשבים, הם כן. לדעת, ואני ממש משתדלת לעשות את השיחות האלה, גם בעיקר עכשיו בארץ עם הקרובים, זה פנים אל פנים בווידאו, כי זה ממש גורם להרגשה מאוד מאוד טובה. יש יתרון. יש יתרון לשיחה ויזואלית על שיחת טלפון. כמו שיש יתרון על שיחת טלפון על טקסט. בטקסט אתה לא מזהה את האטונציה, ואתה יכול לקרוא מה עשית היום, לעומת, אז מה עשית היום? אין את ה... או אני אוהב אותך, או אני אוהב אותך. יש את הבשרניות שלה, של הטונים, אז טלפון עדיף על לכתוב, אבל גם כשאתה רואה בן אדם, יש משהו במימיקה, בחיוך, שאתה לא יכול להעביר בטלפון. נכון. ולכן המבט הזה, שיחה הזאת למשל, שלא כמו רעיון טלפוני, שווה פי מיליון. לגמרי. תראי, זה ברור שפנים אל פנים יותר טוב, אבל בארץ לא תמיד זה אפשרי. היום בכלל בארץ, אנשים כמעט לא יוצאים מהבתים. אז גם זה בסדר. זה גם בסדר. תראי איך זה מאפשר לנו להגיע לאנשים בכל העולם, זה מאפשר לנו. במקום לקחת טיסה עכשיו של 6 שעות ולהגיע לפלורידה. אוקיי, הבנו, בואי נעשה עכשיו חזור. בואי נלך אחורה, תמי. אוקיי. למה את? איך הבנת שזה... למה חשבת שאת אחראית על האושר? כאילו, למה... איך החלטת לא להיות רופאה או פסיכולוגית? כאילו, איפה זה תפס אותך? יש שיר כזה של בוב דילן, עכשיו, שהוא אומר, What a sweetheart like you doing in a dump like this? כאילו, מה את עושה במדע העושר? אני באמת, אני מגיעה, יש לי תואר ראשון בכלכלה, ותואר שני במנהל עסקים, באוניברסיטת תל אביב. נשמע לא מעניין. נכון? וזה מה שעשיתי שנים, 30 שנה, עסקתי בשיווק, בביטוח עסקי, בכל הדברים האלה. ופעם ראשונה שבעצם משהו נזדק אצלי שם, זה היה באמת לפני כבר המון שנים, כבר 28 שנה, כשאבא שלי פתאום נפטר בגיל 59 מדום לב, וכל העולם שלי התרסק, אז, ואמרתי לעצמי, חייב להיות משהו מעבר לזה. והתחלתי לקרוא ספרים שאתה את חברות שלי, קראו אותם כבר בגיל 19, את יודעת, את כל הספרי רוחניות, אני בחיים לא הייתי שם בכלל, והתחלתי להתעניין, והתחלתי לקרוא, והתחלתי לראות את הדברים שמעבר, ולא עשיתי עם זה כלום, אני חייבת להגיד שלקח לי הרבה מאוד שנים, ורק אולי לפני 5 שנים, החלטתי שאני... עושה את השינוי הזה, ואיכשהו ממש במקרה נתקלתי באקדמיה ללימודי אושר ודוקטור טל בן שחר, שאני גם לא ידעתי אליהם כלום ולא ידעתי מי הוא, ונרשמתי, וברגע שנרשמתי בשיעור הראשון, אני ממש מספרת איך אני, כאילו פתאום כל הסתדר לי בראש, ופתאום אני הבנתי שאיך שאני חייתי כל החיים, כי אני כזאת, ככה אני חייתי תמיד, אני לא באתי לעולם האושר כי הייתי אומללה, באתי לעולם האושר כי הייתי מאושרת, גם כשקראו לי דברים עצובים. הרגשתי בפנים שיש לי איזה מין עוגן כזה. ואז באתי ולמדתי את זה, וראיתי שיש לזה כלים, ויש לזה שם, ולא רק שזה נתן לי לגיטימציה למה שאני בעצם עשיתי, אלא זה נתן לי כלים להביא את זה הלאה וללמד את זה. ואני באמת עושה את זה, אני מלמדת, אני מרצה, אני כתבתי את הספר, ואני רואה את הניצוצות בעיניים, שזה עוזר לאנשים אחרים, כי לא כל אחד... זה טבעי אצלו, אבל אפשר ללמוד את זה, אפשר לתרגל, אפשר ללמוד ולבחור. אני רוצה להגיד לך, בהיכרות אני מכירה לא מעט אנשים, יש אנשים שבהיי שלהם, גם אם אין חיוך, את מרגישה בקמטות שלהם, את מרגישה נועם, את מרגישה לא מאוים, את מרגישה וולקאם, ויש אנשים שבאמת הם לא רואים, אני מכירה אותם אישית, הם לא אנשים רעים. זה עולה להם בדם.
להוציא חיוך ומילה טובה, קשה להם, כאילו יש שם משהו מיוסר בפנים, זה כאילו אני אומרת, מה, באת לעולם הזה לסגפן, כאילו אנשים שמאוד קשה להם, פעם בהם מתפקעים בצחוק ומרגישים שהם קנו את העולם, אבל ביום יום, ב-24/7, לא, אין שם הכל מתוח, נכון. מסודר, אין אפילו קמטים, כי הם לא צוחקים, ככה אני מצדיקה את הקמטים, אני מבקש שאני צוחקת. זה בגיל באמת 20 משהו הייתי בקמטים, תמיד הייתי צוחקת, תמיד. היו מעיפים אותי מהכיתה, כי הייתי מקבלת הפרות צחוק שאי אפשר להפסיק אותם. בצבא, אני זוכרת בצבא, באימונים כבר קיבלתי התקפות צחוק, לא יכולתי להפסיק. כן, אז תשמעי, אז אני רוצה רק להגיד לך, אפרופו זה, שיש חוקרת עושר מאוד ידועה, קוראים לה סוניה לובימירסקי, והיא מסרטטת מה שהיא קוראת את פאי האושר, והיא אומרת ש-50% מהיכולת שלנו להיות מאושרים זה הגנטיקה שלנו. זאת אומרת, זה לא סתם, אנחנו באים מבתים מסוימים, אנחנו באים מאופי מסוים, יש לנו גנטיקה, זה 50%. וואלה, אבל זה מאוד עודד, כי 50, יש עוד 50. יפה, אז איך הם מתחלקים? אז בואי נשאל אותך, מה את חושבת, הנסיבות החיצוניות, איפה אנחנו גרים? ועוד פעם, אני לא מדברת על תקופות של מלחמה, תקופות מאוד קשות, לא. אבל זה נורמלי. אז הנסיבות החיצוניות שלנו, איפה אנחנו גרים, איך אנחנו נראות, אם אנחנו נשואות, לא נשואות, מה לדעתך המשקל של כל זה, יש לי כסף, אין לי כסף, מה המשקל של זה לדעתך ביכולת שלנו להיות מושלמים? אני לא יודעת להגיד לך, אבל נראה לי נורא מוזר כשמישהו אומר, כשיהיה לי זה וזה, אני אהיה מאושר. ואני אומרת, מה אתה מחכה? מה אתה דפוק? כאילו, מה? כאילו, אתה רוצה להמתין שיהיה לך כדי ש... כאילו, ועכשיו מה קרה? אז אני אבל לא... זה הספר, אז אני רק אענה לך לפני זה שזה 10% בלבד, זה רק 10%, מה שאנחנו חושבים שכל כך חשוב, זה רק 10%, ו-40% הנוספים, זה, תליה, זה הבחירות שלנו, איך אנחנו, מה אנחנו חושבים, מה אנחנו עושים ביום יום, זה 40%, זה המון, זאת אומרת, אותם אנשים שיש להם פרצוף כזה, יכולים לעזור לעצמם, לפחות ב-40% להעלות אותו למעלה, ולהיות קצת יותר מושרים. אבל זה, כמו כל דבר, תמי, זה באמת עניין של פריוריטי ובחירה. נכון. כשאתה מבין שזה יותר בריא לך, לילדים שלך, לזוגיות שלך, לחברויות שלך, ל-well-being שלך, שאתה נכון. טיפה פחות מוקשה וטיפה פחות מסתער על החיים, כאילו עכשיו זה איזה מבצע קומנדו, אני לא יודעת, הנשימה יותר טובה, כל ה... הכל יותר טוב. וגם החוסן שלנו, ולכן אני אומרת, אני מדברת איתך פה היום על עושר, אפילו שאנחנו אומרים, זו מילה שהיום היא נחשבת לוקסוס, כי מי בכלל חושב להיות מאושר, בואי נקום ונעשה מה שאנחנו צריכים בכלל. אז היום אנחנו מדברים יותר על חוסן, אבל זה אותם כלים בדיוק שעוזרים לבן אדם להיות מאושר, ושעוזרים לנו להתגבר על משברים, ולהיות יותר חזקים, ולצאת ממשבר בצורה יותר טובה, זה אותם הכלים. ולכן אני חושבת וזה, שחוסן זה לא לוקסוס, חוסן זה צו השעה. עכשיו אולי זה אחר כך אנשים, את יודעת, זה קשור. וזה בדיוק למה השארנו את השיחה ואת נכון, נכון. הרעיון, קנינו אותו, כי אמרנו שנינו, אחרי הסתכלנו אחת על השנייה, אמרנו, איזה תקופה קשה אנחנו עוברים, בתור עם, בתור אינדיבידואלים, בתור ישראל, בתור יהודים, איזה קושי, איזה פירוק נשמה אנחנו, חתכו אותנו חיים, ואמרנו, מה, עכשיו נדבר על מדע האושר? כן. וכשהבנתי, כשדיברנו שבאמת, ההשפעה של זה על הקור, על הבפנוכו, שזה גורם לחוסן ולבריאות יותר, אמרתי, אנחנו לא משנות, אנחנו נדבר על האדפטציה של אותו מדע עושר שאת מנחה עם החמישה שבועות המקסימים שעשית בוואטסאפ, שלגמתי כל יום, למרות שהייתי בחול, וכל יום הקפדתי זה, אמרתי לך, למרות שהייתי פה, קפריסין, ישראל, טק, טק, כל יום, זה דבר מדהים. רק בואי נספר מה זה היה, זה היה אתגר של 5 שבועות, שמבוסס על המודל שאנחנו מלמדים אותו של 5 אלמנטים, וכל שבוע, כל יום בעצם, אני עשיתי סרטון כזה קצר של איזה, פחות מדקה, 40 שניות אולי, דבר אחד שצריך לעשות היום, כי לכולנו יש היום הפרעות קשב, ולא ברור שלנו לשמוע הרצאות ארוכות, אז עשינו סרטון אחד של דקה, פחות מדקה, חצי דקה, שאנשים באמת ראו והתחברו מכל העולם, זה היה נהדר, זה היה ממש... זה משימה קטנה, זה משימה קטנה שהחיבור שלה בסוף מביא. אז אם היום אתה סתם, אני זורקת מכל השבועות שהיו, יום אחד תתקשר לאדם שלא דיברת איתו המון, ויום אחד תכתוב תודה על משהו שקרה לך, דברים קטנים שלא לוקח אותו מ-4-5 דקות ביום, אבל החיבור שלהם,
טורף את הקלפים, תמי, טורף את הקלפים, על להיות פחות עוקצני, פחות ציני, פחות עבד כי ימלוך, פחות אגו טריפ. את יודעת, כאילו זה מקלף את כל מה שצריך. לצערנו הרב, יש עדיין אנשים שחיים במסגרות האלה של האגו, ואני צודק ואני ואפסי עוד, בסדר? כל אחד וההחלטות שלו, כל אחד וההחלטות שלו. אבל יש במדע הזה, מעבר לימים תקינים וטובים, שאת אומרת, יאללה, זה הזמן לצחוק, יש לו גם את הקטע הכל כך רציני ואמיתי ופיזיולוגי ומדעי, שבעיתות משבר כמו עכשיו, ואנחנו במשבר, עדיין אפשר לעשות איזושהי אדפטציה, ולהתנהל נכון יותר. נכון. ואני רוצה להוסיף פה במילה משבר, והשבוע אני התראיינתי כמה פעמים, ואני דיברתי על זה, אני שמעתי שטל בן שחר מדבר על משמעות המילה משבר, וזה משהו שאני לא ידעתי, וזה מאוד מעניין, ולכן אני רוצה לספר את זה גם פה. שלמילה משבר יש בעצם שתי משמעויות בעברית. המשמעות הראשונה זה מהשורש שבר, שין בית רייש, שזה בעצם אנחנו יכולים להישבר ולקבל הפרעה פוסט-טראומטית, כמו שהרבה מאוד בארץ סובלים משבר. והמילה השנייה היא הכיסא של היולדת, את יודעת את זה? שכשאישה הולכת ללדת בכיסא שהיא יושבת עליו, קוראים לו משבר. עכשיו זה לא מקרי, בעברית אין שום דבר מקרי, כיוון שמהמשבר יכול גם לצאת חיים חדשים. זה נורא מעניין. עכשיו, זה מאוד מעניין שיש אנשים שאחרי משבר מצליחים לצמוח, לא רק לאן שהם היו קודם, אבל גם ליותר מזה. אוקיי? זאת אומרת, זה לא שאני באה ואני אומרת שמשבר זה דבר טוב, שזה מפנה, זה לא, ואנחנו אף אחד לא רוצה את זה. אבל אומרים שמהמקומות הכי נמוכים אתה יכול לצמוח להכי גבוה. כאילו יש איזה שהוא... אתה יכול לצמוח, אתה יכול לקבל כלים ולצמוח, ולכן אני עושה את זה, כי אני חושבת שגם אם אנשים קחו 2-3 כלים, זה יכול לעזור להם, אוקיי, לעבור למשמעות של הכיסא של הלידה, ולא למשמעות של המשבר. כי בסופו של דבר, עברנו הרבה משברים בתור עם, בתור אנשים פרטיים, כל אחד והמשבר שלו, את יודעת, בשבילי שאבא שלי נפטר, או שאמא שלי נפטרה, זה היה משבר נוראי. את יודעת, ואני זוכרת שכשאבא שלי נפטר, זה היה קצת אחרי שרבין נרצח. ממש חודש אחרי. עכשיו, בשבילי, עם כל הכבוד באמת לרבין, זה אבא שלי, וזה היה המשבר הכי גדול שאני חוויתי בחיים שלי. כשאנשים באו ואמרו לי, כן, אבל את יודעת, אבל כשרבין נרצח, זה אבל לאומי, זה אבל פרטי שלי, אנחנו לא יכולים להשוות כאב גדול לכאב קטן, כל אחד בכאב שלו, כל אחד איכשהו מקבל את הדברים, ולי אז היה משבר שדרך אגב שינה לי את החיים, היום אני נמצאת פה בגלל מה שקרה, לא שאני רציתי שזה יקרה חס וחלילה, אבל זה הוביל אותי למקום הרבה יותר טוב היום שאני נמצאת בו, ולכן אני אומרת שאנחנו לא רוצים שהדברים האלה יקרו, אבל כשהם כבר קורים אנחנו יכולים לנסות לצאת מהם על העליונה. יודעת שאמרת שיש למשבר שתי מינים, הראש שלי ישר הלך לשני שורשים, שאמרת שבר, שזה משהו שנשבר, ואני הלכתי למשב, שזה איזשהו משב, יפה, משב רוח מרענן, שאולי אחרי השבר יהיה איזשהו משב, ככה הסתדר לי בראש. נכון, את יודעת גם שיש קשר מאוד גדול בין אם את אופטימית או פסימית, ואני שמעתי את מרטין זליגמן בהרצאה לפני איזה שנה, והוא דיבר על הקשר, מרטין זליגמן הוא אבי הפסיכולוגיה המודרנית, דרך אגב, הוא פסיכיאטר והוא אבי הפסיכולוגיה המודרנית, והוא דיבר, למעלה מ-80, והוא דיבר על הקשר שיש בין אופטימיות ולא להיכנס ל-PTSD. והם אמרו שחיילים במלחמת וייטנאם שסבלו מ-PTSD, מהפרעה פוסט-טראומטית, היה קשר הדוק בין זה שהם היו אנשים פסימיים יותר. זאת אומרת, אנשים אופטימיים פחות נכנסים להפרעה פוסט-טראומטית. זה משהו שאנחנו יכולים לעבוד עליו, זה בהחלט מלמד וזה נרכש. אני חושבת שזאת הבשורה מעודדת, תמי, שזה לא משהו שכאילו מולד ו-that's it, זה לא משהו שברגע שרכשת אותה, זה שזה בר שינוי שאפשר לשנות, אתה יכול להיטיב עם עצמך, בלהירגע, בלחייך, בלשמוח, בלהתעלם מדברים. את יודעת, לפעמים צריך להתעלם, צריך לא להקשיב להכל, צריך לא כל מי שאומר עליך משהו רע צריך לזעזע אותך. אם מישהו אומר משהו רע, שמשהו צריך להסתכל על עצמו פנימה, משהו אצלו לא כל כך עובד. פשוט לדעת למוסס את הפאזל הגדול הזה. אני חושבת ששם אפשר להתחיל לצמוח.
תראי, יש לקחו גם אנשים שהם מאושרים ומצאו 12 תכונות אופי משותפות להם. ואחת מהם זה שהם לא משמיעים את עצמם לאחרים. לא משמיעים את עצמם נהדר. לאחרים. השנייה שהם לא חופרים, כל הזמן אותו דבר, אותו דבר. רומינטינג, מה שקוראים באנגלית. כל הזמן חופרים באותו דבר. מכירה את זה over and over and over again. זה תכונות של אנשים מאושרים, והרבה פעמים אנחנו אומרים, אולי אם אני אתנה ככה, אז אני כבר אהיה מאושר, מכיוון שיש, יש, את יודעת, יש כזה דבר fake it till you make it, יש גם fake נכון. it till you become it. זאת אומרת, אם את רואה, נגיד שבן אדם אומר לעצמו, אני נורא רוצה להיות playful. הרמון אנשים אומרים, את נורא כזאת, אני גם רוצה להיות נורא playful כזה, זאת אומרת, איך עושים את זה? אז אני אומרת, אם אתה תתנהג, כמו שבן אדם כזה מתנהג, אתה כבר תראה את עצמך, אתה כבר eventually. תהיה כזה. נכון. נכון. אותו דבר נכון. פה, אם תתנהגי כמו אנשים מאושרים, זה ידבק לך גם. נכון. אני חושב בעיקר שזה בזבוז זמן, לחכות עד ש... כשאני אנסה, אני אהיה אישה מאושרת. כשאני אהיה אימא, אני אהיה מאושרת. כשאני אגור מול הים, כמובן, החיים עוברים, כאילו, בואי, כבר יצאת פנסיה, עד שהשגת את הכל, אז עכשיו תתחילי, כאילו, מה אכפת לך להתחיל 30 שנה קודם? לגמרי. כשאני אחזה 10 קילו, אבל בואי על זה... נדבר שנייה על הספר הזה. הנה, אז זה הספר, הנה. במקרה כשאני יש לי רוצה, אני אהיה מאושרת, בואי. שמה זה במקרה, נעצר. נכון, הנה, יש לי פה את זהו, הספר. בבקשה. תביאי, תראי אותו שנייה. תראי אותו עוד פעם. תמי, אין לי אותו בו לידי. איך להיות בדיאטה 45 שנה ולא להיות עזה. עכשיו, לפני שקראתי את הספר, הסתכלתי על הכותרת, על הטייטל, ואמרתי, מישהו כתב עליי ספר. מישהו עוקב אחרי המסע שלי. איך זה? מי מכיר אותי עד כדי כך? זהו, בואי תספרי לנו על הספר. הספר הוא לא ספר על דיאטה. אני קוראת לו ככה כי זה בעולם שלי, ואני כל החיים האמנתי. באמת האמנתי שכשאני אוריד 10 קילו אני אהיה מאושרת. אז לא עכשיו, אז ביום הולדת 30, 40, אולי ביום הולדת 50, אולי 60 בטוח, וקרה זה את החולצה הלבנה לפני פסח, וכל פעם אנחנו דוחים, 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 ופתאום הגיע גיל 60, ואת מסתכלת על הרבה ואת אומרת, מה העניין הזה בכלל? אבל אני הבנתי שלכל אחד מאיתנו יש את הדבר הזה שקוראים לו 10 קילו במרכאות. כמו שאת אמרת, כשאני אתחתן, כשאני אתגרש, שיהיה לי מספיק כסף, שהילדים שלי יתחתנו, זה משהו חדש, שכל הזמן הקשה הזה, שאנחנו שמים את החיים על איזשהו הולד, ואנחנו אומרים שכשזה יקרה, אז הכל יהיה נפלא, והכל יהיה... אבל גם אם גם כשזה קורה, אנחנו לא תמיד, העושר הזה, אנחנו באמת מאושרים שהוא קורה, זה דוגמה מאוד מקצרה, זה לא דבר שנמשך הרבה זמן, כיוון שברגע שהגענו למשהו, אנחנו כבר ישר רוצים את הדבר הבא. או, בדיוק, ועוד ועוד ועוד, והרף עולה, וזה קוראים אימוץ הדוניסטי בפסיכולוגיה, זה אומר שאנחנו מאמתים כל הזמן את המטרה, את הבייס החדש, ועוד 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 ועוד, ואנחנו מבינים שהאושר שלנו לא תלוי בשום דבר חיצוני, לא בילדים שלנו, ולא בבני זוג שלנו, ולא בחשבון הבית שלנו, ובטח לא במידה של המכנסיים. מצד שני, אני גם לא באה ואומרת, בואי, תקבלי את המצב כמו שהוא, ותהיי מאושרת ממה שיש לך, כי אני ממשיכה לנסות לרזות, לגמרי, אני השבוע, אני הפסקתי לאכול לחם. אז זה לא שאנחנו צריכים להפסיק לרזות את זה, אבל זה לא מנהל אותנו יותר. אנחנו צריכים... שהדברים האלה יפסיקו לנהל אותנו. ברור, קוראים לזה קבלה אקטיבית, אני מקבלת, אני עדיין אקטיבית ורוצה לשנות את זה. אז אם מישהו יגיד לי שהאושר שלו תלוי בזה שתהיה לה בן זוג, אני אגיד לה, תשמעי, אושר שלך לא תלוי בזה, כי כבר היה לך בן זוג ולא היית מאושרת. אבל, תהיה מאושרת עם מה שיש, אבל תמשיך לחפש, זה בסדר, תמשיכי לרצות ולהיראות טוב ומה שאת רוצה לעשות. אני לא אומרת לך שבי מול הטלוויזיה ותגידי יאללה, נגמר החיים. אבל להבין, לא לתת לזה לנהל אותם יותר. את הקולות האלה בראש, לא לתת להם לנהל אותם. הספר הזה בעצם לוקח, יש פה 17 פרקים, אני חושבת, כל פרק לוקח איזה דיאטה או איזה, לא יודעת מה, מהפנט, איזה שיטות אחת, ומשם הולך לאיזושהי תובנה מעולם מדע או של הפסיכולוגיה החיובית, ומסביר את זה, נותן עבודה הביתה לכל אחד יכול לעבוד. שיעורי בית, לעשות שיעורי בית.
שיעורי בית ומתכונים לבישול. אז יש בה בעצם הכל, וכל מה שאני מדברת עליו גם היום, בימים הנוראים האלה, הקשים האלה, על דברים כמו קבלה עצמית, כמו אהבה עצמית, זה קשור היום לא פחות ממה שזה קשור לימים שמחים שאכפת לי, ואני אומרת, אני מתגעגעת, איך אני מתגעגעת לימים האלה, שאת באה לאירוע, וזאת מדברת עם יכולת חלבונים, וזאת עם יכולת פחמימות. היום זה נגמר. היום מדברים כולם אם את בעד או נגד, כנס רגלית או לא להיכנס, אנחנו כבר לא בעולם הזה יותר, אנחנו בעולם אחר. אבל אנחנו נחזור. אנחנו נחזור לחיים רגילים, והכלים שאנחנו מאמצים אותם היום, יכולים לשמש אותנו ביום יום, בכל מקרה, לעשות את העולם שלנו יותר טוב, סביבנו, אחד, אחד. לחלוטין. אני גם אומרת, מעבר לזה שאת רוצה, כשתהיה למשל בזוגיות, אני אהיה מאושרת. ואני רוצה להגיד, אם לא תהיה מאושרת, לא בטוח שתהיה זוגיות. מי רוצה את זה לא מאושר לי? נכון, אז זה ההמשך. אז היום, היום יותר... כשאני ארוויח יותר כסף, אני אקבל קידום יותר כסף, אני אהיה מאושרת. תגיד תודה שהבוס שלך עוד מחזיק אותך עם פרצוף כזה, הייתי שולחת לך הביתה. זאת אומרת, לפעמים להתעסק כשאני אהיה, אז אני מאושרת, ההפוך של המאושרת היום, רק גורם לזה להתרחק יותר, רק גורם לזה להידחות יותר. אז זה בול מה שאת אמרת, כי זה הפוך. זאת אומרת, הקשר של בין עושר ובין הצלחה והצלחה, לא מדברת על כלכלית לעשות כסף, הצלחה במטרה שלי, הקשר הוא הפוך. זה לא שאני אהיה בזוגיות, אני אהיה מאושרת. כשאני אהיה מאושרת, אני אהיה בזוגיות. יש קשר בין עושר והצלחה, אבל הוא הפוך. וזה, אני חושבת, השינוי הכי גדול במחשבה שלנו. זה לא שכשאני אהיה מאושרת, אני ארוויח יותר, כשאני ארוויח יותר כסף, אני אהיה מאושרת. לא שאנשים מאושרים מרוויחים יותר כסף? אני חושבת שהם פנויים לזה, ה-well-being שלהם, זאת אומרת, יש רשימה, ככל שיש יותר וי, קמתי שמחה, שמעתי שיר שאני אוהבת, אמרתי תודה, התקשרתי לחברה, אחרי שגמרת את הדלקתי נרות, לא יודעת מה, שמתי שיר שרומנטי שמלצי, שהעיר לי, לא יודעת מה, את יוצאת ליום יותר רגועה, וכשאתה יותר רגוע ומאושר, well, יש סיכוי סביר שהרוב יצליח לך, הרוב יצליח. אז ההגדרה שאנחנו בעולם של האקדמיה ללימודי עושר, ההגדרה שאנחנו עובדים עליה, זו הגדרה בעצם שמבוססת על הלן קלר. אז הלן קלר הייתה עיוורת וחירשת, ועם כל זה, היא הייתה שגרירת עושר הרבה יותר גדולה של אנשים שרואים וכו'. וההגדרה שלה אומרת שבשבילה עושר זה whole person well-being. זה אומר, ואנחנו מצאנו מילה שקוראים לה whole being. יש את whole being institute שגם למדתי, המודל הזה מדבר בעצם על כל האלמנטים שכלולים בבן אדם. אם זה רוחניות, ואם זה הקשר בין הגוף ונפש, וזה הבריאות והאכילה, שינה וספורט. אם זה לימוד, כל הנושא של אינטלקטואלי, למידה נכונה. הנושא של יחסים בין אישיים, שהוא כמובן הכי חשוב. ושל הרגשות, איך אנחנו חיים עם עצמנו ואיך אנחנו מקבלים את עצמנו. זה המודל של הראשות האלה, זה מה שאנחנו מלמדים. אפשר ללמוד איזה שנים, אפשר ללמוד איזה ב-20 שניות ביום. ואת למה זה מוזר, תמי? כי זה נראה לי משהו שצריך ללמוד, ללמד לאורך כל החיים. נכון. מגן, מכיתה א', לדעת בבוקר להגיד, למצוא על מה להגיד תודה, אתה כבר הופך לילד את המצב רוח. נכון. לדעת שכל יום בשעה 12 אתה צריך לשתות כוס, לא יודעת מה, הדברים הקטנים האלה, לא צריך יותר לחכות לגיל 60 כדי ללמוד את זה. וזה מדהים. צריך לשבץ את זה ולשלם. אני רוצה להגיד שאנחנו, למאזינים שלנו, שאנחנו לא התכוננו בכלל לרעיון הזה. לא הייתה לנו שיחה מקדימה, וזה מדהים איך שאת מבינה את זה בול, כי זה לא שאני אמרתי לך מה לשאול אותי, אנחנו פה באנו שתינו לגמרי לא יודעת על מה אנחנו יכולות לדבר, וזה בדיוק מה שאת אומרת. תעשי לי תמי, תעשי לי. לא, לגמרי, תקשיבי, לגמרי. לגמרי, כי את מבינה את האסנס, והאסנס הוא שאושר הוא לא בביאים, הוא בדוינג, הוא בלעשות לעצמנו הרגלים נכונים, הוא בלקום בבוקר, ודווקא את התודה אנחנו אומרים בערב נגיד, לקום בבוקר ולהגיד, מה אני מצפה, what am I looking forward, איזה תקווה יש לי. כבר היום בזמנים הנוראים והקדשים שלנו היום, כל כך חשוב שיהיה לנו תקווה, שיהיה לנו משהו להיחס בו. התקווה הזאת היא בעשייה המשמעותית שלנו, אז כל הדברים שאני מדברת עליהם היום, הם אותם דברים, זה לעשות, לקום ולעשות, מכיוון שמצאו במחקרים, אותו מרטין זליגמן שדיברתי את החלב, שהיה אבי הפסיכולוגיה החיובית, הוא מצא
שדיכאון וחוסר אונים הם נלמדים. וברגע גם זה שאנחנו, נרכש, כמו זה שזה, נרכש. גם זה נרכש. הוא עשה ניסוי נורא מעניין, הוא נתן לכלבים ללחוץ על איזה כפתור אדום כדי לקבל את האוכל, והם לא הצליחו, ואז הם פשוט למדו, קוראים לזה learned helplessness, הם למדו להיות helpless, אותו דבר בן אדם, הם לומדים שלא מצליח, ואז הם נכנסים לדיכאון, וההגדרה שלו להבדל בין עצב ודיכאון, זה שדיכאון זה עצב שאין לו תקווה, ולכן אנחנו צריכים שתהיה לנו תקווה, לעשות עוד משהו. פעם, עוד פעם, דיכאון זה זה עצב עצב. בלי תקווה. או, שבגלל שאין לך מה להפסיד וכבר לא יקרה כלום, ולא ישתנה כלום, אז אתה שוקע. אז אתה שוקע. אוקיי. ואז באמת לקחו את זה והבינו שאנשים שעוזרים לאנשים אחרים, הוא מדבר על להפוך מ-helpless ל-helpful. כשאת עוזרת למישהו, ואת מקבלת בחזרה את התקווה שלה, את מבינה, ואז את לא שוקעת לדיכאון. מטורף. זה כל כך נכון. כמה שאתה יותר עסוק בנתינה, בעשייה, את יודעת, יש בקרים שאני קמה, זה אף אחד, זר לא יבין זאת. יש בקרים שאני קמה כאילו אני חמל, one woman operation. הודעות, אס-אמסים, טקסטים, אימיילים, על דברים שלא קשורים אליי. שמעתי שזה וזה, הילד שלי עושים לו בולינג, שזה וזה, בעלי, בית הזה, דברים שלא קשורים אליי בכלל. אבל בשעה הראשונה של הבוקר שאני רק עושה חיבורים, מעבירה את זה לזה, את זה, את זה, את זה, את זה. אני רושם, אני אומרת, בואי, אני רק עכשיו מתחילה את היום, ואני יודעת פה, תפוקה של העבודה של יומיים. זה עושה טוב. זה עושה טוב. אתה מרגיש, יש משהו בחיוניות, ברלוונטיות, שהוא ממתיק את הוא ממתיק את נכון. היום. את יודעת, המילה רלוונטיות וחיוניות היא מאוד מאוד חשובה. המודל שלו של מרטין זליגמן, הוא מדבר על פרמה, לא משנה, כל מיני דברים, והאם שלו תמיד היה מינינג. הוא שינה את זה למטרינג. כשאנחנו, when we matter למישהו אחר, we make a difference, שאנחנו רלוונטיים. זה הדבר שנותן לנו המון, המון. עכשיו, עושר דרך אגב, זה לא רק זה. עושר זה גם הנאה. זה לא רק משמעות. אבל זה גם הנאה, אבל המשמעות הזאת היא לעשות משהו שהוא משמעותי, בעיקר היום, במה שקורה היום במדינה, אבל לא רק במדינה, במה שקורה אצלנו. ואני חושבת שנורא חשוב לדבר, כי אנחנו, את גרה בלוס אנג'לס הרבה מאוד שנים, ואני גרה במיאמי המון שנים. ואני קוראת לזה ישראלים שלא גרים כרגע בארץ. בסדר? אני ישראלית, ואני כרגע לא גרה בארץ, אבל הארץ לא עזבה אותי בחיים. אין לי מבטא, אני לא אמריקאית, אני לא, אני חיה פה כי חיים לקחו אותי לפה, וזה בסדר, לא רע לי פה. אבל הישראליות לא עוזבת אותנו. לא עוזבת, ובימים כל כך קשים פה שיש היום בארץ, אנחנו מתמודדים לא רק עם קשיים, אלא יש לנו גם את ההתמודדות של הרגשי אשמה. עם מיוחד, אלה שגרים פה. נכון? אני לא יודעת להגיד עכשיו לחברים שלי בארץ שקשה לי, מה קשה לך? כאילו, הביור הזה כך, כשאני אומרת קשה לי, הם רצים למקלטים. אז גם תגידי, מצד שני, קשה לנו להתחבר, כי בחוץ הכל כרגיל. אני עכשיו בניו יורק כמה שבועות. את יורדת לרחוב, הכל כרגיל. כאילו, את צריכה להתאמס בשביל להרגיש ולהיות חלק מהעשייה. אין לנו את הגאווה הזאת שיש עכשיו בארץ, וכולם חמל. אז מה אנחנו עושים? מה, אני אעשה סנדוויצ'ים למי? אז יש לנו הרבה, יש לנו קשיים אחרים לגמרי, אני לא רוצה להגיד יותר או פחות, אבל גם למה יש לנו קשיים האלה? נהיית לי קפואה קצת. אני קפאתי? עכשיו? אולי רק אצלי. מה שרציתי, הנה עכשיו השתחרר, יופי. כן. הייתי קצת קפואה. רציתי להגיד לך ששבוע שעבר התארחה אצלי בתוכנית מישהי ששרדה את התופת. שנכנסה לחדר, היא ובעלה הסתכלו אחד על השני, אמרו עד הכדור האחרון, וירו לכל עבר, וזרקו עליהם רימון, ושמונה שעות הם נשמו את האבק שריפת שכניסו אותם, ובעלה איש משטרה, בשנייה שהם היו מוקפים בצהל, הוא אמר לה, אני אוהב אותך, אני חייב ללכת, לבש מדהים ועליו, כן, את יודעת, ובשידור היא אמרה משהו יפה, היא אמרה, אשמת ניצול. בדיוק, Survivor's Guilt. היא אומרת, אני כל כך רוצה להיות שמחה שאני ואני ובעלי והילדים ביחד. לא מסוגלת. אבל הבית מולי אין אף אחד, והבית מולי משרף, והבית מאחוריי להבות, בבית שני בתים לב זה, לקחו את האישה היא חטופה, אז יש איזושהי אשמת ניצול, אתה לא יכול
להיות שמח עד הסוף, ואנחנו בתור ישראליות שלא גרות בארץ חוות את זה מאוד. במינונים שונים, בהגדרה שונה, אבל יש בזה משהו, אתה מרגיש לא נוח שאתה חי חיים נוחים והאחים שלך שם לא. וכשהיא אמרה את הצמד מילים הזה, אמרתי לעצמי, וואי, איזה דיוק, בול. איזה צמד מילים מדויק. זה, אנחנו מרגישים את זה, ואחד, אני חושבת שהאלמנט החשוב ביותר היום, הוא האלמנט של הרווחה הרגשית שלנו, שמדברת על זה שאנחנו צריכים ללמוד לקבל את כל מנעד הרגשות, ואנחנו כולנו מדברים פה בשבועות האחרונים על רכבת הרים. יש לנו רכבת הרים של רגשות, מפחד, לדאגה איומה, לעצב, לאבל, כעס. כעס, לנקמה, לחוסר אונים. אני שואלת, כשאני מדברת, אני שואלת אנשים, מה אתם מרגישים? כל אחד אומר לי משהו אחר. לחלוטין. באמת, כל אחד אומר משהו אחר. והחוכמה היא להבין שזה בסדר, ומותר לנו להרגיש את זה. ואנחנו לא יכולים להילחם בזה. אנחנו יכולים לבכות, זה נהדר לבכות, לדבר, לכתוב, אבל אלה רגשות, וגם בימים כתקונם, לא בימי מלחמה, יודעת, אנחנו לא יכולים תמיד להיות שמחים, אין דבר כזה, זה לא, אנשים תמיד שואלים אותי, נו, את יועצת קשר, את כל הזמן שמחה? לא, אני לא. גם בימים רגילים אני יודעת לכעוס ממש, ולקנא ולבכות ולהיות עצובה, זה חלק מהנרקם האנושי שלנו. והיום יותר מתמיד, וזה בסדר, ואני מרגישה אשמה, ולפעמים אני גם מרגישה שמחה. לפעמים אני גם מרגישה הקלה. וזה בסדר, וזה וזה בסדר. בסדר, ואי אפשר לא להגיד למדתי את שזה מה לא טוב. שלמדת. אני מגדירה את זה בתור אדם מאוד שמח, באמת, יש בי משהו, אני בן אדם שמח, אני שרה, נכון. קדת, אני קמה בבוקר, מדליקה ישר נרות, מברכת ומודה, ושמה לי איזה שמלץ, איזה סלו רומנטי דביק של באה, ומאושרת עד כלות, ואומרת, קמתי ליום שמח, ואחרי זה מה נהילך, גם אם מישהו מאוד רוצה להכעיס ולהכאיב, לא כל כך מצליח לו, כי הגעתי די מוכנה ל... די מוכנה למלחמה. קשה מאוד להכעיס, להעליב אותי, עד כדי שאני אתעלף. לא, אני אקח לי דקה שתיים, אני חוזרת. אבל ההכנה הזאת של הבוקר, כל אחד וההכנה שלה, אני צריכה את המודה, אני צריכה את הנשמת כל חי, אני צריכה הדלקת נאות, אני צריכה שירים, כל אחת יודעת מה מתניע אותה, מה מטעין אותה, מה עושה לה את זה. אבל אני אומרת, אחרי שסיימתי את הטקס של הבוקר, הסתכלתי במראה, אמרתי, יאללה, תליה, כמו מיסים מצבע, למה זה נראה נורא. זהו, אני בסטייט אוף מיינד אחר. אבל גם אם יש לך יום שלא בא לך, היו לי בשבוע שעבר כמה ימים, תאמיני לי, קוראת להם ימים של שפחתל, שאת לא יכולה לגרז אותי, שפחתל מהרצפה, ממש. אני יושבת ככה, בפיג'מה עד אחרי צהריים, לא בא לי לעשות כלום. אוקיי, אז היו ימים כאלה, קמתי והסתדרתי. גם כזה יש. בסדר, איך אומרים, יעבור, זה לא מוכרחים. קצת, אני שמתי על זה פוסט לפני כמה זמן, שיש ימים, לא צריך תמיד לפתור את הבעיה ולהגיד, זה בסדר, זה יעבור, מותר לי להיות. ואת לפעמים אני אומרת, להגיד הבן שלי, אומר לי, אוי, אמא, אני בדיקי. אז אני ישר אומרת לו, אוי, אז אולי תעשה את זה, וישר תעשה את זה, אז אומר לי, אמא, אל תתקני. וזה נכון, כי הוא אומר לי, זה יעבור, אני יודע שזה יעבור. ואני הרבה פעמים פשוט רוצה, כזאת, אני זוכרת שהייתי ילדה והייתי חולה, אבא שלי שם לי יד על המצח, והוא אומר לי, אוי, מסכנה שלי. וזה כל מה שאני רוצה לפעמים. אל תפתרו לי את הבעיה, אל תגידו לי, תנו לי להיות שם במקום הזה, של האמפתיה, של המסכנה שלי, וזה עובר. צריך לעבור אותו אבל, צריך גם לעבור את זה, אי אפשר להוציא בן אדם ישר מהשאול איזה, הוא צריך איזה פרוסס, זה תהליך, צריך נכון. להתכוון לתהליך, יש לתהליך כבוד, זה חלק מרפאות, איך קוראים לזה בשפת האומנות, רפאות קדים, שמדביקים את הקד, זה חלק מהרפאות, צריך להיות, זה בסדר, זה נכון. בסדר, לפעמים להקשבה, הקשבה, לפעמים, ואיך אנחנו אומרות, אנחנו רוצים רק שמישהו יקשיב לנו, זהו, אל תציע לי כלום, תגיד לי, תקשיב, תן לי לשחרר וזהו. נכון, נכון, וגם עכשיו, ומה שקורה, למשל אני רואה שהרבה מאוד אנשים כאן מדברת איתם בארץ, אנחנו רוצים כל הזמן להיות חזקים, אני צריך להיות חזק, ואני צריך להיות חזק, ואני לא אבכה. לא, אתה יכול לבכות. אתה יכול לבכות, את יודעת מה? הראו בטלוויזיה, את ראית את הסדרנים בוכים, את ראית את... ברור, ברור. וזה ישר מביא לך את האמפתיה. איך היה אפשר לא לבכות במה שראינו? איך היה אפשר לא? זה נוגע ברור. ללב.
תנו לעצמכם, מותר, מותר. אז אני לגמרי. לפעמים, כשתקת שלי לבכות באותו רגע, אז אני בוכה בפרסומת. מה זה משנה? אני בוכה בפרסומות. וכל מיני בסדר, דברים ש... אבל זה הזמן להוציא את זה, הבכי לדייג'ן. הזה הוא דבר נהדר. נכון. כל אחד לוקח לו זמן עיכול אחר. נכון. אחד רואה, ובאותה שנייה, בום, זה. את צריכה כמה שניות שזה ינקר בך, ואז בפרסומות זה יוצא, לא משנה. כל אחד will digest it differently, וזה נכון. בסדר. ובנושא הזה שכל אחד הוא אחר, דרך אגב, אז גם יש לי פרק הזה בספר, לא משנה איך אני מגיעה בספר לזה, שיש מה שקוראים את המדע, ויש את, אני בטח קורא לזה research ו-research, יש את הדברים הגדולים, לא כל דבר מתאים לי, לא כל דבר מתאים לי, אז בעולם הדיאטה, זה מספרת על הדיאטה הקטוגנית, היא יכולה להיות נהדרת. מדברים על נושאים שקשורים אליי, כן, מה? אני אומרת, בעולם של דיאטה, דיאטה קטוגנית, יכול להיות שהיא נהדרת, היא מאוד עוזרת לאנשים מסוימים. לי היא לא מתאימה, אין לי את האופי, זה לא מתאים לי. אנחנו צריכים לדעת מה מתאים לנו, וגם עכשיו, כשאני עכשיו עושה את ההרצאות ואת הזום, אני מלמדת למשל על ספורט ועל נשימות. ספורט זה דבר מאוד מאוד חשוב. היום יודעים שספורט הוא כמו כדורים נגד דיכאון. אני לא אוהבת לעשות ספורט, אני לא אוהבת, אני יודעת שזה מאוד חשוב, אני משתדלת לעשות כמה שאני יכולה. אז אני עושה לעצמי הליכות על חוף הים, אבל אני לא בן אדם שהולך להוציא את העצבים שלו במכון, ממש לא. אבל אני מדברת את זה, כיוון שיש אנשים שהם כאן. זה דבר לגבי נשימות. אני מלמדת נשימות. אפילו שלי, הן עושות קוצר נשימה. אבל אני מלמדת אותם, כי הרבה מאוד אנשים זה מאוד עוזר להם. ולכן אני חושבת שהכי חשוב זה להקשיב לעצמנו, ולמה כן עוזר לנו. וגם באתגר הזה שעשיתי 5 שבועות, לא כל דבר עלייך, אני גם לא ציפיתי שמישהו יעשה הכל. תבחרי 2-3 דברים, צעדים קטנים, עוד שבוע. אבל לעשות אותם באופן קבוע. כי כשאנחנו... לאמץ אותם. לאמץ אותם. לאמץ אותם, נכון. ומה קורה כשאנחנו מאמצים אותם, מה קורה? אנחנו יוצרים הרגלים. You master it. כן, זה שלך, זה חלק ממך. ואז את לא, את לא צריכה להתאמץ בשביל זה, וזה חלק מהעניין. נכון. איך חווה אלברשטיין ששרה? הרגל הופך לטבע, וטבע קשה לשנות. זה ככה. נכון. לגמרי. אני הסתכלתי על עצמי במרוצת השנים, גם אני סגרתי 6 עשורים לאחרונה, ואני אומרת, את מכירה את התמונה של מנה או מונה, אני לא זוכרת בפואנטליזם, של המלקטות, שמתחופות ולוקחות. ואני הרגשתי שאני מלקטת. הרגשתי שאני נחשפת, בגלל האופי שלי, אני נחשפת להמון דברים, כי אני גם סתיק מסקרן, אבל לא יכולה לאמץ את הכל. ואמרתי, טליה, תתחילי ללקט. זאת הרצאה נהדרת, היא לא יושבת איתך טוב. היא מקסימה והיא נהדרת והמרצה את הפצצה. הנושא חשוב, אבל שם זה נגמר. במקום אחר, למשל, יש שיטה שאת אומרת, א' ב' ממש לא מתאים לאופי שלי, אבל ג' ד' יושב עליי בול. אמרתי, it's okay ללקט. את לא חייבת להיות פולוור של מישהו, כאילו... הוא גורו, וממש לא, תשמעי את זה ואת זה ואת זה, תפרגני לכולם, תגידי מילים יפות לכולם, כולם נהדרים, כולם טובים, לעצמך, קחי פינצטה, ותוציאי, כמו שאני עושה עם אנשים דרך אגב, עוברות כמה שנים, אתה כבר לא חבר של כולם, אתה בוחר. אתה בוחר את הנושאים, את הטכניקות, את האנשים, את הפעולות, שמתאימות לך, שאתה רוצה שישתלבו בחיים שלך, וכשאימסתי את זה, הרגשתי גיבורה, אמרתי יופי, זה מהלך חשוב. עוד. להפעיל את הראש, לא לאמץ משהו אוטומטית בעיוור, לא. לבדוק, להקשיב, לשמוע, לחקור, ועם פינצטה להוציא דברים שטובים לך. זה כמו להכניס את הזכות של הילדים שהיו קטנים, היה להם את הצורות האלה שצריך להכניס את המשולש במשולש, את הריבוע בריבוע. זה כמו להכניס את הריבוע במשולש. לא מצליחה להכניס לריבוע למשולש. יכול להיות שהיו שנים שהיה לי מאוד חשוב לנסות. היום כבר לא כל כך חשוב לי, אני לא רוצה, אני לא, איך אומרים, אנחנו לא מוכרחים שיהיה לנו קשה. ואת איך שהם אומרים, no pain, no gain, לא תמיד נכון. לפעמים יש gain בלי pain. לא חייב. לא חייב שיהיה pain. לא חייב, אני לא יודעת דרך הגישה grateful. הגיל הזה, שאת יכולה להיות שלום עם עצמך, שאת כבר לא חייבת הסברים, שאת לא מתנצלת על מה שאת ועל מי שאת, ומי חומר את הבחורונת הזאת בארץ, ומי שלא טוב לו יום טוב לו, כזה. That's it. אם זה בסדר לך, you're welcome to stay around.
ואם לא, זה גם בסדר, זה לא הופך אותך ללא טוב. זה לא הופך אותי, זה לא קשור, אין פה שיפוט ערכי, זה לא שאתה לא בסדר כי אתה לא רוצה אותי, זה לא בסדר, אני לא רוצה שאני, לא, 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 כל אחד הולך לסיפור שלו, כמו ספרייה עירונית עם מלא ספרים, כל אחד הולך לספר שלו, וזה בסדר, ואני מרגישה גיבורה. את גיבורה? בחיי. את גם חכמה ואת גם גיבורה, והנושא של, באמת, והנושא של ה, של ה, לדעת מה מתאים לנו, לדעת למנן, ושזה בסדר גם להגיד לפעמים, לא, את יודעת, אני שולחים לי המון סרטונים, עכשיו בטח, אבל גם לפני המלחמה, היה את כל הנושא של, אוי, את חייבת לראות את ההרצאה הזו, ואת חייבת את הפודקאסט הזה, לא, המילה, את חייבת, לא חייבת כלום. זהו, שאני לא. יש לי 24 שעות ביממה, זה מה יש לי, אני רוצה גם לבשל, ואני רוצה גם לנוח, ואני רוצה גם להסתכל על השמיים, ואני לא רוצה כל הזמן את האומס הזה, אנחנו חיים באומס מטורף, כשאני מסדרת את הארון שלי, ויש לי ממש מעט דברים, מעט, בבית, באוכל, אני לא קנה לחצי שנה, אני קנה לשבוע, אני לא אוהבת קלאטר, גם אותו דבר בראש, הראש שלי לא יכול, אנחנו לא יכולים יותר לשמוע ולראות את הזוועות, אנחנו לא יכולים כל הזמן לשמוע, אנחנו צריכים למנן מה שמתאים לנו ומה שטוב לנו, באמת, ויש לנו, עזרנו לרגשי אשמה, גם על זה יש לנו רגשי אשמה, למשל, לפני המלחמה, שאני אומרת, אל תשלחו לי בדיחות, זאת אומרת, תתרגזו עליי, אבל אני לא רוצה, לא פותחת, לא פותחת סרטונים, יש קבוצה ששולחת בדיחות טובות, אז אני אוהבת, אבל סרטונים, כל הזמן סרטונים, אני לא פותחת סרטונים, דרך אגב, באתגר, אני לא יודעת אם שמת לב שאני עשיתי סרטונים, אבל גם כתבתי, כי יש אנשים שלא פותחים סרטונים, כמוני. נכון, וזה נורא חשוב לדעת אם, מה מתאים לי, מה מתאים ללקוחות שלי, אפילו אנחנו שאנחנו עוסקות עם לקוחות, גם לא לכל לקוח, קצת אמרתי לך שעבדתי במחירות, אני לימדתי על שם מחירות, אל תמכור את מה שאתה רוצה למכור, תמכור את, תיתן לו לקנות. מה שהוא רוצה לקנות. גם אל תמכור לו, תיתן לו לקנות, הוא יקנה לבד. אם אתה תיתן לו ערך, הוא יקנה לבד. אותו דבר פה, אנחנו צריכים להבין מי, מי אנחנו ומי הלקוח שלנו, ולא לדחוף את הריבוע למשולש. אני גם אומרת, בואו נאמץ איזשהו שקט נפשי, לא יקרה כלום. פחות, פחות בלגן, פחות רעש. את יודעת, רעשי רקע, במיוחד ילדים ADD וכזה, הרעשי רקע עושים כל כך בלגן בראש, מסתבר שגם לבן אדם רגיל, רעשי רקע עושים בלגן. אני עכשיו אמרתי לך, שאנחנו מסדרים את הארון, אז כדי שיהיה מקום, אני הוצאתי ריטח, תליה את זה תזרקי, פשוט קשה לי לזרוק. בזכות העפתי את השלושה סקים, שאני מבינה את הפציונל, אני לא לבשתי את זה 5 שנים, אני כנראה גם מלבש. אני מבינה את זה, אבל קשה לי לזרוק. יש אנשים שאלופי עולם בזה. אני אלופת עולם. ולראות את הכל עם רווחים, שיודעת בין לבין, יש איזה מות תליה, משמאל לימין, הכל שחור. שמאל לא חולצה גופיות עליון, הכל שחור. עכשיו, אתה לא יודע מה זה, מה, כי הכל שחור. עכשיו שקצת זרקנו ונהיו קצת חורים, עכשיו פתאום אני רואה מה יש. האומסים האלה לא טועים, הם חונקים פה. טבעי, אני, זה התפקיד המשפחתי שלי, אני הולכת לכולם וזורקת להם דברים. אני יודעת לעשות את זה, מי שצריך עזרה, תקראו לי. אני מעיפה... מתי את באה ללוס אנג'לס? מתי שתגידי אני באה, אני מסדרת לך, חבל לך על הזמן. אוקיי. אני מסדרת ואני... הנה, סגרנו. כי זה פשוט, אפילו דברים קטנים, כמו, יש לי סדין שאני ממש אוהבת אותו, ויש לי ריח שאני ממש אוהבת אותו, והשמיכה הכבדה שלי, שאני ישנה את כמו תינוק, והדברים הקטנים, זה מה שעושה לנו את החיים, לא שום דבר גדול, ואני בא, כשאני מעבירה קורסים, יש לי כמה קורסים שאני מעבירה של 6 שבועות, ותמיד אני אומרת לאנשים, תשלחו לי תמונות במשך הקורס של דברים שעושים לכם אושר, מה עושה לכם אושר? בסוף אני עושה להם איזה הפתעה כזאת, סרטון וזה, ואני אומרת, אף אחד לא שלח לי אף פעם תמונות, לא של טבעות יעלומים, ולא של התעודה שלהם מהרווארד, ולא של הבית שלהם, אף אחד, לא של הפורש, שום דבר, רק של הדברים הקטנים, של אוכל, של טיולים, של שקיעה, של זריחה. אז לפני שנדבר על הקורסים האלה ועל הספר, איפה ניתן לרכוש אותו, אני רוצה להגיד לך על הפורפור, אף אחד לא שלח לך יהלומים. לפני כמה שנים טובות הייתה איזו תוכנית, אם אני לא טועה, אמנון לוי, לא זוכרת, בקיצור, הוא ראיין כמה חבר'ה בני 95 צלולים, במוסדות של כמו...
גיל זהב וכאלה. אנשים מפתח, מנכ"לים, מפכ"לים, יושבי ראש דירקטוריון, כן, יש להם גבוהים בארץ. והוא אמר לו, תקשיב, אתה, איך אומרים, בואו, הלוואי עד 120 בבריאות טובה, אבל עברת את החצי. מה אתה לוקח איתך מהחיים האלה? ו-to make a long story short, מסתבר שכל מה שאנשים דיברו על זה, זה לא כמה כסף היה להם, ולא איזה בית הם גרו, זה ציין את החתונת זהב עם אשתו, וזה סיפר על הגרדיואשן של הילדה, שהנכדים מחול באו, והוא דיבר על הפתעה שעשו להם, הילדים הנכדים עשו להם איזה קרוז לו ולאשתו, רק דברים שהם תמונות אמוציונליות של נשמה ואהבה. ואז הוא אמר לו, תקשיב, היה לך הון, אתה הרווחת בזמנו מה שקיבוץ שלם הרוויה. אז איך הוא הסתכל עליו, גבר נאה כזה גבוה, אני לא זוכרת שמות, הוא אמר לו, זה כלום, זה כלום, זה לא היה שלי, לא באתי עם זה, אני גם לא אלך עם זה, זה כלום. ואתה פתאום מקבל איזשהו מושג על החיים האלה, נכון. על מה ומה לא, ופתאום סדרי עדיפויות מסתדרים לך בראש. יש את המחקר המאוד ידוע שאתם מדברים עליו, במחקר הרווארד קוראים לו, ובמשך 70 שנה אני חושבת, הם בדקו משהו כמו 700-800 אנשים, לא רק 70 שנה, ומצאו שהגורם המנבא הכי חשוב לאריכות ימים ולאושר שלהם, היו כיו היחסים הבין-אישיים שלהם עם חברים, עם משפחה, היחסים עם יותר מכסף, יותר מהצלחה, יותר מגנטיקה, יותר מהכל. לגמרי. נכון? לגמרי. רק היחסים שלנו, לגמרי, היחסים אני מסכים. שלנו. זה אחד, נאמבר וואן, אני באמת. בדיוק אתמול דיברתי עם חברה, היא אומרת לי, איזה קטעים, איך שלכם לך הודעת עונה? אני אומרת לה, אני לא רוצה להגיד מילים לא יפות. קשה לי עד כדי לא רוצה להגיד, אם אנשים שמקבלים הודעה, רואים אותה ולא עונים. אז אני כותבת, מתוקה אני עסוקה, נדבר מחרתיים. אני יודעת, את תמיד עונה. הלא לענות למישהו, זה איזשהו פטרונייז, זה איזשהו משהו כל כך מכוער, אני, זה אני, זה רק אני. אוקיי, אני רוצה להגיד לך משהו. אבל אני לא יודעת, אבל אולי זה רק אני, כי אני נוטה לכבד. אני אכתוב לך ואני אגיד לך, מאמא, בואי שישי בבוקר פנוי לי. אבל לא לענות לבן אדם, זה כאילו שמישהו עובר ברחוב ואומר לך, היי, ואת לא עונה לו. או לא יודעת, זה כאילו, זה לא אנוש, זה לא יודעת, זה לא יפה. אבל אני חייבת פה לתת לך משהו, כי גם אני תמיד חשבתי ככה. יודעת מי זו ברנה בראון? לא. אוקיי, אז ברנה בראון היא אחת החוקרות הידועות בתחום של פגיעות, vulnerability ושיים. היא מדהימה, הטדטוק שלה על vulnerability היה אחד הכי נצפים בעולם, היא מרצה, היא מהממת. והיא מדברת על זה, היא קוראת לזה, לתת לאנשים את ההיפותזיס of generosity. מה שאנחנו קוראים, the benefit of the doubt. אתה יודע, כאילו, מישהו לא ענה לך, ואנחנו נשאר אומרים, אוי, חצוף, והוא... יכול להיות שבאמת, הבת שלו בדיוק נפלה, עכשיו שברת אף, והוא צריך ללכת אליה. כאילו, שאנחנו נבוא למקום הזה, מהבנה של generosity, לתת את ההשערה הכי רחבת לב בעולם, שאולי באמת באותו רגע הוא לא יכול היה לענות. אולי באמת נגמרה שם בשעה בטריה. הראשונה, שעתיים, ביום הראשון, ביומיים, בחוד, נכון. דש, איפה נגמר הג'נרוסיטי? לא, אבל אנחנו אומרים את זה לעצמנו, אוי, הוא לא ענה לי, אני בטוח לא עזבתי, נגיד שאת הולכת לאיזה רצית עוד משהו, וכתב, אוי, הוא לא ענה לי, הוא לא רוצה אותי, אוי, אני הפסדתי את הזה, אני כבר לא עבדה, לא, זה לא קחי אוויר, הכל בסדר, קורים דברים, גם לך קורים דברים, קחי אוויר, הכל בסדר, אני מסכימה. אני רק אומרת שיש אנשים שברמת השיטתיות למשל, לא, לאו דווקא ההודעות וכזה, איזושהי דחיינות או התעלמות או זה, שם אני, תליה, במנגנוני הגנה שלי, קצת סוגרת דלתות. וגם, תראי, אם זה שיטתי, בואי, אם זה שיטתי, אז בואי נבין את הרמז, גם אני לא כותבת את הכאלה שלא עונים יותר. לחלוטין, לחלוטין, כל אחד יעשה את שלו. בואי נדבר על הקורסים, על הספר, על קודם כל הספר, מי שרוצה אותו, איפה קונה אותו? אז א', הספר בעברית עכשיו נמצא באמזון, כשאתה נכנסת okay. לאמזון, כן, בפרינט און דימנד, נגיד בדיגיטלי שלו, הוא נמצא באפליקציה העברית, למי שרוצה לקרוא דיגיטלי, ולמי שרוצה ספר, ספר, ככה, יש אותו באמזון, נכנסת לאמזון, את כותבת בעברית, איך להיות בדיאטה 45 שנה,
והם תולכים לך את הספר הביתה, באמזון פריים יפה אפילו. מאוד. יאללה, סגרנו את כן. הפינה הזאת. לי יש ספר עם קורסים הקדשה. שלי, אני לא אקבע איתכם, לי יש ספר עם הקדשה. סתם אני... נכון. כן, בקורסים... הקורסים שלי, יש לי, עוד פעם, כל פעם משהו אחר, יש לי עכשיו קורס דיגיטלי ביודמי, אני כרגע פותחת אותו ללא תשלום לכל מי שמעוניין, אני אשלח לך את הלינק אחרי זה ואת יכולה לשים אותו. אני חושבת שיש איך מספר לא מוגבל, ידעתי אז עליו? זה ממש עכשיו יצא, זה יצא ביום של המלחמה, את מאמינה? ביום שישי וואו. הקורס שלי יצא ליודמי. ואמרתי, מה אני הולכת עכשיו ללמד אושר? אבל אם יש מישהו שכן רוצה אסקפיזם קצר, הקורס שלי הוא 10 דקות שיעור, 7 שיעורים כאלה. זאת אומרת, יש 7 שיעורים של 10 דקות, אני אחרי זה אתן את הלינק, ואנחנו יכולים, אפשר להיכנס ביודמי, למצוא את יופי, זה. ויש יופי. כמובן את הקורסים האחרים, ויש את הקורס הגדול של האקדמיה ללימודי אושר, למי שמעוניין ללמוד אצל טל בן שחר שנה סרטיפיקט, יש את זה, זה התחיל לפני חודש, אפשר להיכנס עד דצמבר, קורס מאוד מומלץ, תואר שני, מה שרוצים, יש. אז אני אשמח לדבר עם כל מי שרוצה ולתת את אז האינפורמציה. בוא נחזור להרגלים של מדברים ישראלית. כל מי שהשידור בעל ערך בשבילו, או למי שהוא מוזמן לשתף, כל מי שרוצה להגיע לתמי, ולמרות שהיא מתויגת על השידור, לא מוצא אותה, מוזמן דרכי לעשות את זה, אני שמחה, אני אלופת עולם בחיבורים, אני אשמח מאוד לחבר. תקשיבו, יפה שעה אחת קודם, הרי בסוף נחייך. תתחילו טיפה קודם. זה עושה פה קצת קמטים, פה קצת זה, אבל זה שווה, זה הופך אותנו לטובים יותר. אני חושבת שחיוב זה תכונה סקסית מאוד. אני חושבת שאישה שלא מחייכת נראית מאוד לא אפילינג בכלל. את יודעת שחיוך, אני רוצה להגיד לך שחיוך, יש נזיר טיבטי, קורא לו תיק נתן, והוא אמר, לפעמים האושר הוא מקור החיוך שלנו, אבל לפעמים החיוך הוא מקור האושר שלנו. לפעמים גם כשלא בא לנו, החיוך, את דיברת על הורמונים, החיוך עצמו משחרר מפעיל. הורמונים ואנשים נהיים שמחים, כן. אז גם אם לא בא לנו, קמים בבוקר, תיתנו 30 שניות חיוכים מול הראי ככה, ואז זה עוזר לנו להיות באמת קצת יותר שמחים באותו יום. כיף. אני חושב שגם תפוקה של יום כזה יותר טובה. אנחנו עושות שנייה הפסקונת ואומרות שלום לסימה, מתוקה, תודה רבה, ולדגניתוש, אהובת ליבי, חמודה שלי. גילה אלוני, תראו את התמונה ברקע. מה זה התמונה ברקע? התמונה שלי הזאתי. כן? זה אני ציירתי, עם השוויצה בי שאני ציירתי את זה, כן. טוב שאמרת לנו, טוב שאמרת לנו גילה. דגניתוש, נוירוני המראה עובדים בוודאות בדיוק כמו פרונטלי. נכון, נכון. מאוד דיברנו על זה. כל הכבוד לתשומת ליבך. צופית, אני קוראת את הספר שלך, נפלא, תודה מאמי. יופי. הספר של תמי מעולה ובעיקר מצחיק. הספר עושה אחרי שאת להתארח אצלך, תחושה של שפע ואהבה. ברוך השם. וצופית כותבת, כיף לשמוע אתכן, וכיף לנו שאתם איתנו, ותודה רבה. אנחנו עוד שנייה כבר עוברות את השעה שלנו. איך הזמן עובר כשנהנים? איזה כיף. ראית? הכי זה כיף שאני ככה. אומרת תמי, ואני אומרת לה תודה רבה, צריך להגיד לכן תודה רבה שהייתם פה, ששמעתם או בלייב או אחרי, שתקשיבו שוב, שתאמצו כמה משפטים, שתשתפו, שתעשו כל מה שצריך, כל מה שעושה לכם טוב על הלב. Listen, my love, it was a pleasure. תודה מודה גם איתך, באמת, א', תודה, תודה לדגנית שהכירה בינינו, ותודה לכל הבנות שנמצאות פה, ולא רק הבנות, ואנחנו קהילה מהממת, באמת קהילה נהדרת, ואני חושבת שאם אנחנו, כל אחת מאיתנו תעשה דבר אחד קטן, תדליק, אור אור אחד קטן, קטן, אור קטן. אנחנו ביחד, יש לזה אפקט אדיר במצטבר. לחלוטין. המון יאללה, כל אחת תודה. מציתה את האור שלה, את הנר שלה, כל אחת מציתה את הלהבה הפרטית שלה, ויאללה, לעוף על החיים. וזה עף לגמרי למעלה. אני לא יודעת למה עולה תמונה, לא מצליחה להפעיל מצלמה. אוקיי, לא יודעת, בסדר. תמי, נהיה בקשר, תודה רבה על זמנך. תודה לך, טליה, ותודה לכולם. ומי תודה שרוצה, רבה. אני פה, ויכולים לפנות אליי איך שאתם רוצים ומתי שאתם רוצים. תודה. סימן נהדרת. נשיפה. שיהיו ביי ביי. ימים יותר טובים. אמן. אמן, אמן. אמן. ביי ביי.